איך אתה? למה לך? מה זה השאלות האלה? איך אתה נעלם? אתה מפסיק לחפש להיעלם ואז אתה נעלם. סוף בוא תגיד מה באמת מציג לך. יפה, פחות או יותר, כמו זה לא באמת מציג לך. תקשיב, קמת היום בבוקר, העולם מוצא חן בעיניך? למה לא? תקשיב משהו, להיעלם, כשמישהו אומר אני רוצה להיעלם, זה בגלל שיש משהו שמציק לו. אז מה מציק לך? זאת אומרת, אתה לא רוצה את הלהיעלם, מה? אתה צמצום. למה זה מציק לך? אני לא רוצה להקשיב. למה לא? מה אתה לא רוצה? תן דוגמה. מה, כי אני לא מרגיש מצומצם, אני מרגיש כאילו שאני רק זה, זה לא כל אחד. מה אכפת לך? מה, זה באמת מציק לך? באמת? למה זה מציק לך? איך, מתי זה התחיל להציק לך? זה התחיל להציק, בשבועות האחרונים. באמת אכפת לך שאתה לא מחבלים טרוריסטים? אתה כאילו עומד מול הטרוריסטים ואתה רואה יורים בהם ואתה אומר איזה חבל שאני לא אוהב. לא, אני שואל ברצינות. כי אני מזדהה כמו הגוף הזה. נו, מה הבעיה בזה? זה יותר טוב. ככה יש לך אפשרות לראות דברים, לעשות דברים, לרצות דברים. למה לא? אם אתה לא רוצה לרצות דברים, אל תרצה דברים. נגיד לא רוצה דברים. זה מה שקורה, קורה. נו, אז... אז רגע, אז תתחיל מההתחלה, מה... אז קיבלת את התשובה הזאת, אתה מרוצה, 100%? תקשיב, בוא נתחיל מההתחלה, בוא נחשוב על זה עכשיו. מה, מה, מה לא נעים לך פה? מה הבעיה? אבל אז למה להיעלם? תראה, בן אדם אומר, אני רוצה להיעלם, יש שני אנשים, יש אחד אומר, אני רוצה תשנה לי את הסרט, ויש אחד אומר, אני לא רוצה לראות שום סרט. אבל להיעלם זה כאילו בן אדם אומר שום סרט לא מתאים לי. אז אני שואל אותו, למה, למה, מה, מה הבעיה שלך עם הסרטים? מה, מה הבעיה? אם שום סרט לא מתאים לו, לא יודע בעיה. מה אתה אומר? אני שואל ברצינות. תקשיב, תתרכז איתי. לא חשבתי. מה זאת אומרת? מה לא חשבת? יש מצב כזה שאתה... שאתה כאילו לא קיים. אוקיי, ומה זה נותן? זה לא נותן כלום. זה לא משהו יותר, זה כלום. נו. מה יש בזה יותר? זה פחות. זה פחות, אז אתה רוצה פחות. אה? נכון, זה לא... אז מה טוב בזה? אבל זה כלום, אבל אתה גם אין חשוב, בסדר, אז מה זה נותן אבל שזה לא טוב ולא רע? בסדר, לא? השאלה היא מה אתה רוצה? תקשיב, כשמישהו אומר, אני רוצה נגיד להיעלם, פירושו, הוא אומר, שום דבר לא מתאים לי פה. זה פירוש הדבר. אחרת, למה להיעלם? תגיד, תשנה לי משהו, לא יודע מה. לא שלא מתאים, כי שום דבר לא מתאים לי פה, חוץ מלהיעלם. לא, להיעלם זה כאילו שום דבר לא מתאים לי. כן, לא רוצה. לא, להיעלם זה כאילו לא רוצה להיות. לא שלא רוצה, פשוט לא משתוקק כאילו. נו, אז מה הבעיה בזה? מאוד יותר טוב. נו, זה נקרא להיעלם. זה אומר שאתה מתחיל להיעלם. לא. איך הגעת לזה שלא אכפת לך מדברים? מה גרם לזה לקרות? דרך אגב, לא הבנתי, אם לא אכפת לך מדברים, אז מה הבעיה בזה עצמו? כאילו, אם פחות אכפת לך מדברים, אז אתה צריך להיות יותר רגוע. אתה צריך פחות לרצות להיעלם. כי אתה כבר נעלם. אם הדברים לא מציקים לך, אז מה פתאום אתה רוצה להיעלם? זה כמו שאני מרגיש מצומצם, זה מציק. לא הבנתי, איזה דבר מציק לך? מה הדבר? זאת אומרת, זה מציק לי. מה זה חברת הצמצום? לא יודע, מה זה אומר? שאני מרגיש שזה רק אני, שרק זה אני. ולמה זה מציק לך? מה אכפת לך? מה, שהיית... זה לא באמת מציק לך, סתם זה מציק לך. כי אני לא רוצה להגיש מצומצם, זה...
אתה לא, לא. מה? אה? למה אתה לא רוצה? כי אמרת שאני רוצה כדי שאתה לא מרגיש מצוצה. נו, אז מה? אבל מי אמר זה יותר טוב? לא אמר זה יותר טוב, אתה לא מרגיש מצוצה. ואם הייתי אומר לך שיש את זה, אה? יפה, זאת אומרת שלא באמת מציג לך שאתה מצומצם, קודם כל בעיקרון. אם, מה זאת אומרת, אתה יודע, עד שלא אמרת לי שיש עוד אופציה, לא הציג לי, עכשיו זה מציג לי ואני לא יודע למה. לכן מצד הזה, מה שאתה מראה לנו פה, זה גם מצד בעיות. נכון. הוא קודם אמר, סוף, זה לא קשור. אתה ידעת כבר קודם שיש את האופציה, גם אולי הייתי אומר, רק לא ידעת להסביר אותה. למה, זה כן קשור. אתה חושב שזה קשור? טוב מאוד. בוא נתקדם. תמשיך, תסביר. תקשיב, אני אומר לך, נגיד שעכשיו אתה נמצא, אוכל איזה משהו טעים, ואני אומר לך, אתה יודע, יש משהו יותר טוב. זה אומר שאתה חייב, זה אומר שאתה אומר, טוב טוב, לא רוצה את זה, אני רוצה את השני, אבל אתה לא יודע מה הוא בכלל. אני מתאר עצמי. כן, שמה, מה אתה מתאר שמה? נו, אז למה אתה צריך לרצות כלום? כי אז אתה אין לך שום חיסרון. נו, ומה זה? לא נכון. זה לא שאין לך שום חיסרון. אתה לא קיים בכלל. נכון. אז זה לא אין לך שום חיסרון. אין לך. נכון. נו. אני לא אמרתי שזה רע, אבל למה לך לרצות כזה דבר? מה טוב בזה? שאין איזה שום דבר. אוקיי, אבל גם אם זה שום דבר טוב. נו, אז למה לרצות את זה? כי שם לא מרגישים את זה. אוקיי. תקשיב, בצמצום יש גם דברים טובים, נכון? נכון. יש רק דברים רעים בצמצום. לא. יש מלא דברים טובים בצמצום, לא. יש כאילו כל דבר, יש לו גם יתרון. לא. זאת אומרת, שלהיות בלי שום צמצום, זה הכי רע, באמת לא. מסוים. מצד אחד אין בו שום, תראה, אין בו שום חיסרון, בכל דבר יש חיסרון, ובכלום אין חיסרון. זה הכי טוב. מצד שני, בכל דבר יש יתרון, ובכלום אין יתרון, זה הכי רע. נכון. אז למה לך לרצות משהו? אז בקיצור זה לא נתן שום דבר. למה? כי נגיד שאני מוריד לך את הרע, אבל אני גם מוריד לך את הטוב, אז זה יתקזז אחד עם השני. נו, אז זה לא יותר טוב. נכון, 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 אנחנו מסכים איתך, אז למה לרצות את זה? תקשיב, זה כמו שאני לך תשב שם. למה שאני אשב שם? כי ככה, אתה לא תשב פה. אבל מה זה עזור לי שאני אשב שם? תראה, זה לא משנה, זה לא ייתן לך שום דבר, אבל תעבור. אתה תעבור? תגיד, למה שאני אשנה? כי אם אני אגיד לך תשב פה, טוב, עכשיו תשב שם. למה שאני אשב שם? זה אותו דבר. יפה, קרה לך פעם שרצית משהו שזה אותו דבר? אם זה אותו דבר, למה שתרצה? נגיד, תורא שתי חולצות אותו דבר, אתה לוקח אחד, אתה אומר, אולי ניקח את השני, אבל זה אותו דבר. מה זה משנה? נכון? יפה, זאת אומרת, שאם באמת היית חושב שזה אותו דבר, לא היית רוצה את זה. אבל אני חושב על זה שאין שם שום חיסרון. נכון, אבל גם אין שם שום יתרון. נו, בסדר, אז למה לרצות את זה? כמה שזה יהיה, כמה שזה פחות רע, זה גם פחות טוב, זה בסוף ישתברו. נו, אז לא כדאי לרצות את זה, זה לא נותן כלום. זה נותן כלום. זה לא, לא עוזר. אז מה אתה רוצה בכל זאת? אה? שאמרתי לי. כן, לא הבנתי, לא, מההתחלה תתחיל. מה, זה מה שסברת לי? לא, אל תסביר שום דבר, תגיד מה אתה רוצה. מה אתה רוצה? זה כמו שמישהו יושב על הכיסא, אומרים לו, מה אתה רוצה? נגיד דוגמה, נגיד שאתה יושב על הכיסא הזה. הוא אומר לך, ואת אומר, לא טוב לי פה, לא טוב לי פה. אומרים לך, מה אתה רוצה? אתה אומר, אני רוצה לשבת על כיסא כזה. תביא, תחליף לי את הכיסא. ובכלל, למה הלכנו את הכיסא? זה אותו כיסא. אתה אומר, לא יודע, אבל סיפרו לי ששם זה כיסא אחר. אני אומר לך, נכון שהוא כיסא אחר. אבל בסוף זה אותו דבר. מה? זה כיסא אחר. אתה שם כיסא, אני שם אתה, שם פה. נכון, אבל בסדר, אז אין שם יתרון, וגם אין שם חיסרון, אז בסוף זה מתכזז. בסוף זה מתכזז. נכון שלא יהיה לי רע, אבל גם לא יהיה לי טוב. אז כאילו זה מקוזז, אחד מול השני. נו. אז זה כמו להחליף, זה כמו להגיד תחליף לי כיסא בכיסא, כי זה כאילו לא שינה את המצב, כאילו נכון שיהיה לי פחות רע, אבל יהיה גם פחות טוב, אז אני כאילו אותו דבר בעצם. אני אמרתי שהוא רע? לא. לא, אבל אתה מבקש להגיע לשם, ברגע, זה כמו שמישהו אומר לך, אבל למה לך להחליף כיסא? אתה אומר לו, למה, הכיסא הזה רע? לא, אבל אני אומר,
השני, אומר לך, לא, הוא לא רע, אבל למה אתה צריך להחליף אותו? אותו דבר. מה אתה מבין? עכשיו נתחיל מההתחלה, מה אתה רוצה? מה רצית? תראה, קודם... מה זאת אומרת כרגע כלום? אין לך שום רצונות? שום רצונות? או אתה לא יודע להגיד שום דבר שאתה רוצה? לא במדעות. אם אין לך שום רצונות, אז נעלמת. לא? מה לא יודע? מרגיש. איך אתה יכול להגיד שנעלמת? אם נעלמת, אתה לא אמור להגיד שנעלמת. למה? אין לך רצונות, ואתה אפילו לא מרגיש שנעלמת, אז אולי נעלמת. מה הסיפור איתו? הסיפור איתו, כשאני תחקרתי אותו, אז הוא התנסח בצורות שהסגירו אותו. למרות שהוא בכל מילה משנה יכולה מתנסח, הוא לא באמת רוצה, כי מה רוצה הוא היה שם, אבל הוא אמר כזה דבר. הוא אמר, קודם כל, כי אתה אמרת לי, והוא כמה פעמים אמר, הוא אמר, אולי יש שם משהו יותר טוב. לא. אתה איפשהו בווידאו, אתה אמרת שאולי יש משהו יותר טוב. אתה אמרת, אה? לא משנה. הרעיון הוא... אמרת שישה...